שלום לכם חברים, בואו תראו איך אני אתנשק בחתונה שלי. אבל אני לא אספר לכם איך קוראים לה, אבל אני כן אספר לכם שאני אגור בכפר יונה, תגלו איזה בית שאני אתחתן. אני אתן לכם חתימה, תגלו איפה הבית שלי, שאני אהיה גדול, לא יודע, ב-2030. אז נראה לי, אני לא יודע, ב-2030. ואתם תקבלו חתימה, כי אני שחקן כדורסל. אז יאללה, בוא נתחיל. זה מתאים לי 3. וואי, לא יודע, בוא נשים 5. אני לא מאוהב באף אחד, או שאני פשוט מאוהב רק 4. וואי, ביד אין לו כזה רע. בראש זה מגעיל. אבל זה לא נשיקה. אבל במתח זה מגעיל. לא. וברור שכן. ביי, שאני מת עליכם.